בוקר טוב. היום יום רביעי 15 לפברואר. אני נמצא באשדוד, במטווח אשדוד. לא, אני לא יורה כל היום. אני עובד כאן כי מדריך הגנה עצמית וקרב מגע. רציתי להקליט את הוולוג אתמול, אבל הייתי חולה, הייתי מצונן, אז אנחנו נקליט אותו היום. הנושא שאני רוצה לדבר אליו זה נושא שעולה מדי פעם באימונים, שמגיעים תלמידים חדשים למועדון, אז כל אחד שואל אם הוא יכול להפוך להיות לוחם מקצוען. אז מה זה לוחם מקצוען? לפחות בגישה שלי, לוחם מקצוען זה מישהו ש עולה ועושה קרבות ומצליח להתקיים מהכסף שמקבל עבור הקרבות. נכון להיום בתחום ה-MMA הכסף שמקבלים הוא די קטן אם אנחנו משווים אותו לאגוף. גם הכוכבים שיש בליגות הכי גדולות ב-UFC למשל, קונור מגרגור לא מתקרב בכלל לסכום שפלויד מיוודר באגוף מקבל אותם. לפני יותר משנה, הליגת UFC חתמה חוזה עם ריבוק, חוזה על חסות. אחד הלוחמים הראשונים שעזב את ה-UFC אחרי שהם חתמו את החוזה עם ריבוק היה ברנדן שאוב. לא לוחם גדול, אבל יש לו 15 קרבות, 10 ניצחונות, 5 הפסדים, ולא פעם ולא פעמיים הוא טען שהוא הפסיד הרבה כסף על זה ש-UFC חתם עם ריבוק. הוא טען שמהנותני חסות היה מכניס לקרב בין 70 ל-100 אלף דולר, והכסף שהיה עושה מהקרב, שהיה מקבל משכורת מה-UFC עבור הקרב, 50-60. עכשיו מה-50-60 אלף אתם צריכים להבין ש אולי הוא היה נשאר עם 15-20 אלף דולר אחרי כל ההוצאות, שזה מחנה אימונים, זה מנג'מנט, זה מיסים, זה הוצאות רפואיות. מרק הנט, אחד מהקרבות האחרונים שלו, הרוויח 70 אלף דולר כסף מה-UFC. המחנה אימונים שלו עלה 50 אלף דולר. אז זה לא משתלם כבר להיות לוחם בליגה הגדולה, בליגה ה-UFC, אלא אם אתה באמת הכוכב הגדול שלהם. בואו נדבר עכשיו איך בדיוק פגע החסות של ריבוק בכיסים של הלוחמים, בכסף שמקבלים מהנותני חסות ומהקרבות. אם יש לך בין 1 ל-5 קרבות בזירת ה-UFC, אתה אמור לקבל 2,500 דולר. 6 קרבות עד 10, 5,000 דולר. 11 קרבות עד 15, 10,000 דולר. 15 עד 20, 15, ואם יש לך יותר מ-21 קרבות ב-UFC, אתה מקבל מטעם ריבוק 20,000 דולר. אלוף ולטוען הכתר מקבלים תגמול אחר, אלוף 40,000 דולר, והצ'לנג'ר 30,000 דולר. ה-UFC משלם ללוחמים מעט מאוד כסף. רק לכוכבים הגדולים הם משלמים סכומי עתק. לוחם שעולה לקרב ראשון יכול לקבל 6,000 דולר עבור הקרב ועוד 6,000 על ניצחון. בקרב השני שלו זה 8 ו-8, זה נמשך 10 ו-10, ויש לוחמים שגם אחרי מספר קרבות מקבלים סכומים לא יותר גדולים מ-10-15 אלף דולר לקרב. אבל נגיד שעשית 5 קרבות ואתה מקבל 10 אלף דולר עבור הקרב ועוד 10 אלף דולר עבור הניצחון, יש לך 20 אלף דולר. מתוך ה-20 אלף דולר, אתה נשאר אחרי ששילמת את המיסים, את המנג'מנט, את הקואוצ'ינג, את הבריאות, הכל מסביב, אתה נשאר משהו כמו 5,500 ל-7,000 דולר. אם יש לך עכשיו 5 קרבות למעלה, 6 או 7, אתה מקבל מריבוק עוד 5,000 דולר. נגיד 7,000 דולר ועוד 5 זה יוצא 12,000 דולר.
איך לוחם אמור לחיות מ-$12,000 ולהתקיים רק מהכסף הזה. זה מאוד קשה. בזמן האחרון ישנם לוחמים שחוזרים למעגל העבודה מחוץ לאוקטגון, כי אחרת הם לא מצליחים להתקיים, וזה מאוד קשה. אני מאוד שמח שיש את בלאטור ויש את 1FC, שהם לא חתמו עם שום נותן חסות בלעדיות, ושם לוחמים יכולים לעשות סכומי כסף יותר גדולים. גם שבלאטור היה בארץ, שימו ללוחמים כאן סכום מאוד מאוד נחמד עבור הלוחמים הישראלים, ואני חושב שלוחם מקבל שם $5,000-$10,000, אם יש לו חוזה למספר קרבות. מעבר לכסף שמקבלים מהארגון, שם לא מגבילים אותך בנותני חסות. עכשיו, איפה הבעיה של הישראלים? הבעיה של הישראלים, שהם רוצים לקבל המון כסף על התחלה. למרות שללוחמים פה בארץ אין להם שרדוג, אין להם רישום בשרדוג, ששרדוג זה המקור לקרבות המקצוענים, הם מבקשים סכומי כסף מאוד מאוד גדולים. אם אתה לא נלחם ואתה לא בונה לעצמך רקורד בשרדוג, אתה לא תוכל לקבל גם סכומים גדולים של כסף בזירות אחרות. ויש זירות גם בכל אירופה ויש גם באסיה, אז הלוחמים הישראלים נמצאים בבעיה מאוד גדולה. כי מצד אחד הם לא רוצים להילחם בסכומים קטנים של כסף, אבל מצד שני גם לא צוברים רקורד. ואם אין להם רקורד, אז לא יכולים להגיע לזירות אחרות. זה קשה מאוד להיות לוחם מקצוען, זה קשה מאוד היום להתפרנס רק מהכסף שהרווחת בקרב. פה בארץ אני לא מכיר שום לוחם שהוא רק עולה לקרבות ולא עושה שום דבר מעבר. רוב הלוחמים כאן או שעובדים בתור מדריכי בחדר כושר או מדריכים אישים בתוך המועדונים, או שעובדים בעבודות אחרות. ואני מאוד מקווה שבהמשך יהיו שינויים לא רק בארץ, יהיו שינויים גם בחוץ, וזה ייתן פתרון ללוחמים. אם אהבתם את הנושא של היום, תרשמו לערוץ היוטיוב שלי, וכל התגובות אתם יכולים להירשם כאן ביוטיוב או בפייסבוק. ניפגש שבוע הבא.